שלום לכולם, שמי ישראל. אני נרשמתי לקורס הזה לפני כמה חודשים. לפני הקורס הזה לא ידעתי כלום על השקעות נדל"ן, והיום אני יכול להגיד שאור ואני פשוט חימנו מאלף עד תו מה לעשות ואיך לעשות. ובאופן כללי אני יכול להגיד שאור ויניב אנשים מדהימים, הם פשוט נותנים יחס חם. הייחודיות של הקורס שזה קבוצה לא גדולה בעצם, כך שבאמת אני הרגשתי לשאול את כל השאלה, קיבלתי את כל התשובות לשאלות שלי. אני בן אדם ששואל הרבה שאלות ולפעמים זה מציק למורים, אבל פה לא הרגשתי את זה, אני פשוט קיבלתי תשובה לכל השאלות. ואני גם בטוח שלפי כל ההתנהלות במשך כל התקופה הזאת, שזה יימשך גם ככה, כל מה שיהיה לי לעלות, אני אקבל את כל התשובות. פשוט מרגיש עכשיו יותר בנוח להשקיע בנדל"ן ארצות הברית, ואני ממש ממליץ על הקורס הזה.